בסרטון זה תצפה בבלתי יאומן. האם אתה מוכן? אתה עומד לצפות בשיטה חדשה ומהפכנית. שפכטל במריחה ידנית מול שפכטל אמריקאי בהתזה. בואו נתחיל. יעילות, מקצוענות, מהירות. תשפטו בעצמכם. מתיחת פנים לקירות הבית. פשוט מדהים. כמו שתמה תקופת הצבעים עם המברשת וכולם עברו לצביעה עם רולר, על אותו עיקרון זה רק עניין של זמן עד שכולם יעברו משפחתל ידני לשפחתל בהתזה. גם אתם יכולים ליהנות מהשיטה שכובשת את העולם. ארבע וחצי דקות בלבד. אתה יכול להמשיך לעבוד. אנחנו נמשיך ברשותך. שפכטל בהתזה עושה את ההבדל. תשפטו בעצמכם. גימורים, עבודה ברמה גבוהה. ועכשיו שירות חדש גם לקבלנים. 054-33-65-853. התקשרו עוד היום.